מתי כף. כי דומה מלכות השמיים לאיש בעל אחוזה, שיצא השכם בבוקר לשכור פועלים לחרמו. ולאחר שהסכים עם הפועלים על שכר דינר ליום, שלח אותם אל כרמו. כשיצא בשעה 9, ראה אחרים עומדים בטלים בשוק. אמר להם, לכו גם אתם אל כרמי, ואתן לכם את המגיע לכם. הם הלכו. יצא גם בשעה 12, וגם בשעה 3, ועשה כדבר הזה. אחרי כן יצא בשעה 5 לפנות ערב, ומצא אחרים עומדים. שאל אותם, למה אתם עומדים פה בטלים כל היום? השיבו לו, מפני שלא שכר אותנו איש. אמר להם, לכו גם אתם אל הכרם. לעת ערב, אמר בעל הכרם אל פקידו, קרא את הפועלים ושלם להם את שכרם, החל באחרונים וחלה בראשונים. באו אלה שנזכרו בשעה 5 לפנות ערב, וקיבלו איש איש דינר אחד. כשבאו הראשונים, דימו בנפשם שיקבלו יותר, אך גם הם קיבלו איש איש דינר אחד. לאחר שקיבלו, התלוננו לפני בעל הבית באומרם, אלה האחרונים עבדו שעה אחת, ואתה השוות אותם אלינו, אנחנו שסבלנו את כובד היום ואת החום. השיב ואמר אל אחד מהם, חבר, אינני עושק אותך, הרי על שכר דינר הסכמת איתי. קח את שלך ולך, ואולם רצוני לתת לאחרון הזה כמו לך. האם אסור לי לעשות בשלי כרצוני? או שמה אינך צרה על שטוב אני? ככה יהיו האחרונים ראשונים, והראשונים אחרונים. כשהיה ישוע קרוב לעלות לירושלים, לקח את ה-12 לבדם, ובדרך אמר להם, הנה אנחנו עולים לירושלים, ובן האדם יימסר לראשי הכהנים ולסופרים. הם יחרצו את דינו למוות, וימסרו אותו לגויים להטל בו ולהלקותו ולצלוב אותו, וביום השלישי יקום. אחרי כן ניגשה אליו האם של בני זבדי עם בניה, והשתחוותה לו לבקש ממנו דבר. שאל אותה, מה בקשתך? השיבה לו, אמורנה שישבו שני בני אלה, אחד למנחה ואחד לשמאלך במלכותך. ענה ישוע ואמר, אינכם יודעים מה שאתם מבקשים. האם יכולים אתם לשתות את הכוס אשר אני עתיד לשתות? השיבו לו, יכולים אנו. אמר להם, אמנם את כוסי תשתו, אך לשבת לימיני ולשמאלי אין בידי לתת. אלא לאשר הוכן להם מאת אבי. כאשר שמעו זאת העשרה, נתמלאו כעס על שני האחים. קרא להם ישוע ואמר, אתם יודעים שהמושלים בגויים רודים בהם, והגדולים שולטים בהם. אל יהי כן ביניכם. אדרבה, החפץ להיות גדול בכם, יהיה משרת שלכם. והחפץ להיות ראשון ביניכם, יהיה עבד לכם. כשם שבן האדם לא בא כדי שישרתוהו, אלא כדי לשרת ולתת את נפשו כופר בעד רבים. בצאתה מיריחו הלכו אחריו המון עם רב, והנה שני עברים שישבו בצד הדרך ושמעו כי ישוע עובר, החלו לצעוק, אדוננו בן דוד, רחם עלינו! העם גער בהם להשתיקם, אך הם צעקו ביתר סט, אדוננו בן דוד, רחם עלינו! ישוע נעצר, קרא להם ושאל, מה רצונכם שאעשה לכם? השיבו לו, אדון, שתפקחנה עינינו! נתמלא ישוע רחמים, ונגע בעיניהם. מיד ראו, והלכו אחריו.